עם נועה ישר-אל גרייסמן, מנהלת שיווק בחברה למותגי משקפיים, ואיתה אנחנו מדברים על משקפי שמש לחורף. זאת יען כי אין ממש חורף בארץ. נכון, אבל חורף הוא כמו קיץ, צריך להקפיד על משקפי שמש כל השנה. החורף הישראלי הוא לא ממש חורף, לכן חשוב מאוד להקפיד ולדעת לבחור את המשקפיים הנכונות. אם אנחנו ככה ניכנס לטרנדים, מה מאפיין את משקפי השמש בחורף, אז יש התייחסות בעיקר לצבעוניות, שהיא צבעים שהם צבע שחור, קלאסי, גוונים שונים של חום. אוי, בניגוד ל... אני יכול להרכיב את המשקפיים השחורים האלה? ואני את אלה, הכי קלה בול. זה בניגוד ל... זה העצביר אגב. זה בניגוד לצבעים של הקיץ שהם... נכון, בקיץ הצבעוניות היא הרבה יותר עשירה, ססגונית, בחרתם בול. שניכם. תראי, אבל אני אגיד לך, יש בעיה, יש לך עיניים כל כך יפות שזה לא פייר להסתיר אותם. אצלי אפשר להסתיר את ה... לא נכון. למה? דווקא אצלה אלמנט ההפתעה כשהיא מוסירה את ככה. כן, זה כזה מין. הם יפים, אני מרגיש שהם יפים. הם יפים, איך הם? מהממים. אתה יודע. אז גם הצבעוניות של המסגרות, שהיא בדרך כלל צבעוניות באמת בניגוד לקיץ שהיא מאוד צבעונית ותוססת, בחורף יש לנו מסגרות שהן בצבעוניות יותר קלאסית. גם נושא של זהב, שהוא מאוד מאפיין את החורף. גם מאוד אופנתי בכלל, זהב עכשיו. גם לגברים או רק לנשים? גם לגברים ונשים. זה קצת מתכתב עם הגיקשיק, עם האופנה החנונית. גם עם הגיקשיק, גם מתכתב עם הסגנון החתולי, שהוא מאוד אופנתי השנה. זה... כל טרנד ה-50's שהוא... העדשות בהירות יותר בחורף? אז ככה, העדשות, יש, אם אנחנו מתייחסים לצבעוניות של העדשות, יש שתי מגמות. מה? את אלה. אני אוהב, את יודעת, גם רואים את העיניים קצת מתחת. נכון, אז גם עדשות שהן עדשות מדורגות, כמו העדשה הזו, שהיא עדשה שמתחילה כהה ומתבהרת ככל שיורדים, והיא מאפשרת מעין משחק של חצי גלוי, חצי נסתר. נכון. משהו מאוד אופנתי ומסתורי, וזה מאפיין בעיקר את החורף, כי השמש היא פחות חזקה, וגם עדשות שהן עדשות שקופות וצבעוניות יותר, כמו העדשות האלה של המודל הזה של פראדה, שהוא גם חתולי. חתולי מאוד. והוא גם עם עדשות ורדרדות מעניינות. אני רוצה לראות את החתול. לא, תראה, זה מדהים שהן באמת חורפיות, כי אני יושבת כאן באולפן, בלי אור שמש טבעי, ואני רואה הכל, כלומר, זה לא חשוך מדי. אגב, אני מאוד אוהב, דרך אגב, את המסגרת פה, מה זה מין, כמו, זה פלסטיק, אבל זה נראה כמו מין שנהב. שנהב, נכון. זה חלק מהצבעוניות של החורף, זה באמת גם, כמו שדיברנו מקודם על טרנדים של הדפסי חיות למיניהם. וואה. מה הוא על כל אחד? יש לך פרצוף טוב למשקפיים. יש לך פרצוף מצוין למשקפיים. יש לך פרצוף מצוין למשקפיים. טוב, דבר עם הסוכן שלי. על זה נאמר, את יודעת, האנשים שיש להם ראש קטן כמו שלי, אומרים, יש להם פרצוף רע למשקפיים, טוב לכובעים. היום אפשר למצוא משקפיים לכולם. אתה יכול ללכת עם... יש היום משקפיים שמתאימות ל... האלה, הספורטיביות. אני רוצה, אבל לפני שאנחנו מגיעים לספורטיביות, להתייחס עוד דבר לעניין העדשות, חוץ מהצבעוניות, שזה משהו שרואים אותו, אם זה עדשה מדורגת או עדשה בהירה, עדשות שמתאימות במיוחד לחורף, לא כולם יודעים. יש עדשות, מעבר לעדשה רגילה, שכל מי שקונה משקף שהוא מותג ידוע ושהוא מכבד את עצמו, יש סינון מלא של קרני UV. יש עדשות מיוחדות שנקראות עדשות מקטבות. ובשפה המקצועית Polarized Lenses, שזה עדשות שהן מסננות את קרני השמש שחוזרות ממגע עם משטחים. למשל, קרן שנשברת במשטח של חול בחוף הים או על הכביש, למי שנוהג. העדשה המיוחדת המקטבת הזו היא מסננת את הקרניים ומאפשרת ראייה שיותר נקייה וחדה. מה עם קרן שמש שפוגעת בשלג כשאנחנו גולשים נניח? בדיוק, גם שלג. גם עדשות שהן, גם קרני שמש שנשברות במשטחי שלג, ואז יש לנו את המשקפיים האלה של אוקלי, שהם משקפיים שמאוד מתאימות. אצלם זה תמיד צבעוני, תמיד. יש פה גם שילוב של צבעוניות במסגרת, בעדשות עצמם. גם שילוב כמובן של פונקציונליות של עדשות שמתאימות מאוד. יש אותם גם אבל במסגרת יותר סולידית. תראי, זה גם מאוד גמיש, זאת אומרת, זה מאוד קשה לשבור את הדבר הזה. אלה בטוח התאימו לך. זה יפה. זה חמוד. השחורות. השחורות, אני... אלה? אלה אתה לגמרי, בטוח. אוקיי, בבקשה. אז יש מענה באמת למי שרוצה את הסולידי יותר, למי שרוצה את המופרע יותר, שמתאים לספורט חורף, שזה גם משהו שמאוד תופס בחורף. עוד דבר חשוב שהוא ממש ספציפי לחורף, הם עדשות פוטוכרומטיות. למשל, המודל הזה של רייבן, הטייסים שכולם מכירים, יש לו עדשות פוטוכרומטיות, אי אפשר לדעת. זאת אומרת, למראית עין נראות עדשות רגילות לחלוטין. יש בהן מנגנון פנימי שהוא מסנן את עוצמת האור בהתאם לעוצמת האור בחוץ. זאת אומרת שהעדשה הזו, אם עוצמת האור בחוץ היא חזקה, גם הסינון יהיה חזק.
יש בחורף הרבה פעמים פתאום עננות, השמש מסתתרת. שוב, איך זה נקרא? עדשה פוטוכרומטית. פוטוכרומטית. לא תראי את זה על העדשה עצמה. לא, רק מה אני צריכה לבקש. עדשה פוטוכרומטית זה עדשות שהן מעט יותר יקרות, אבל הן מצוינות לחורף. אפרת, את לא בסדר, תדעי את זה. אני לא בסדר? לא, כי משקפיים את מודדת פה כאילו אין מחר, חזיות לא מדדת אפילו אחת. זה לא תקין. תודה רבה, נועה וישר-אל. אני מזכיר לכם, ניתן לראות את התוכנית שלנו גם באתר רשת, רשת.ynet.co.il. והנה משהו שאסור לכם לפספס. הערב ב-11 ישודר כאן ברשת הסרט אלוף העולם שלי, שמספר את סיפורו של מרחב מוהר, נער הזהב של האגרוף הישראלי. הסרט ילווה את מרחב מהצעדים הראשונים שלו בניו יורק, דרך הישגיו בקרבות אגרוף ברחבי ארצות הברית, ועד לקרב היוקרתי במסגרת אליפות העולם באטלנטה. אלוף העולם שלי הערב ב-11 אצלנו. בבקשה, בואו נראה קטע. אני רוצה להגיד שהמשהו היחידי שתמיד הטריד אותי, זה הפחד מפני נזק, זה הכל. בארץ, אחד הדברים שהטרידו אותך, זה שאת לא אוהבת את זה, ואת לא מבינה מה זה, וזה לא מכובד בעינייך, וזה לא לפי דעתך. נכון, זה בעיניי